המקדש של האדם הייתה נעשית בחוץ, הייתה נעשית על המזבח, על האש תמיד שהייתה פותחת את העבודה. כל השאיפה של האדם היא לעלות למעלה ולהתחבר, אלא שבין העשן הזה לבין קודש הקודשים יש באמצע עוד איזה עמוד עשן, שהוא המסך. מה זה? הקטורת. אז כשאדם עומד משם הוא בעצם רואה עמוד אש ועמוד ענן, שזה בעצם השכינה של הקדוש ברוך הוא שמלווה אותנו. אבל בעיקרון התנועה של זה, האש עולה והענן יורד. הענן מבטא את השכינה שיורדת, והאש מבטא את העלייה שלנו. ואיש ואישה זה גם אש, ביחד בין בתוכם יש את היהודי, זה השכינה שיורד למטה. אז האש שעולה עם השכינה שיורדת, וזה החיבור. אז כשעומדים כאן ביום שכל כולו שאיפה להתחבר לקדוש ברוך הוא באמצעות בניית בית בישראל, בעזרת השם אנחנו נזכה שנבנה בו גם את הבית הזה. אבל מכאן יוצא גם שמו של הקדוש ברוך הוא. שמו של הקדוש ברוך הוא שכמו בתוך איש ואישה, הקדוש ברוך הוא בחר לשכן שמו בתוך המקדש. אבל היו מוצאים את השם הזה החוצה. מה זאת אומרת היו מוצאים את השם החוצה? מי היה מוציא את השם החוצה? שמו את שמי על בני ישראל. מה הם עושים? הם עומדים ככה. מה זה התנועה הזאת? לוקחים את שם השם שנמצא בפנים, בעצם שמים אותו על בני ישראל. חוץ מהכהן הגדול, שהוא הידיים שלו לא ככה, אלא ככה. אצלו שם השם איפה נמצא? אז אצלו זה בעצם בחינה של הארון. קודש להשם נמצא כאן. הוא רוצה את הידיים שלו יותר למטה, אבל שניהם שמים ושמו את שמי על בני ישראל, ואני אברכם. הקדוש ברוך הוא מברך אותם. אנשים אומרים שהכהנים מברכים, שתהיה חמוד, שתהיה חכם, שלא. הברכה של הכהן זה אומר שהוא שם את שם השם. מה זה שם השם? השם אחד ושמו אחד. השם זה ההופעה של השם בעולם. אנחנו לא יכולים להתייחס אל השם עצמו. אנחנו יכולים לכנות אותו בשמות. השם של השם זה כמו מה שמכונה אחר כך בחז"ל שכינה, שכינת אל. השם של השם הוא ההופעה שלו בעולם. השאיפה שההופעה שלו והוא יהיו אחד. מה זאת אומרת? שגם אנחנו נראה את כתובו כל הזמן. כי היום אנחנו יש מציאות שאנחנו לא מבינים. הנה, כמו לפני 3 שנים כולנו עמדנו, לא מבינים את גודל הדבר. הקדוש ברוך הוא יש לו את החשבונות שלו. אבל ביום שהשם יהיה אחד ושמו אחד ושכל המציאות תהיה מאוחדת וכל העולם כולו לכן יקרא בשם השם אחד ושמו אחד. כל העולם כולו יקרא השם אחד ושמו אחד. ואיפה זה יהיה? הנקודה שהשם בחר לשכן שמו שם, בנקודה הזאת. אז גם כשאנחנו עומדים כאן, גם כיוון מזרח למערב כתוב, זה הכיוון הטבעי של העולם. השמש עולה במזרח, גם הירח, אני לא יודע, זה בית חייב, מותני את זה ככה. השמש והירח עולים ממזרח שוקים מערב. כתוב, השמיים ושמי השמיים, לך משתחווים, ואתה מחיה את כולם. החיות של האדם הוא משם. ואגב, זאת גם הסיבה שפרה אדומה היו צריכים לעמוד שמה, בנקודה שהראיתי לכם, זה ממש ישאלו אותו גם דרך החריף שמה. בנקודה הזאת, היה אפשר לעמוד, היה עומד שמה, הוא היה מטהר את האנשים מטומאת מת. עכשיו הוא היה